טוב ושלום רב, כמו בכל יום, אנחנו פותחים בקפיצה אחורה בזמן, והיום מציינים 14 שנים למותו של הרמטכ"ל ה-13 של צה"ל, דן שומרון, מי שבין יתר תפקידיו פיקד על מבצע חילוץ בני ערובה באנטבה. הרמטכ"ל ה-13 של צה"ל, דן שומרון, ייזכר כמי שבראשית כהונתו פרצה האינתיפאדה הראשונה, ובסיומה מלחמת המפרץ הראשונה, שבה הוביל את הקו שדגל בהבלגה ישראלית אל מול טילי הסקאד מעיראק. סגנו אז היה אהוד ברק, שגם החליף אותו כרמטכ"ל. והוא אדם שהשאיר חותם שאי אפשר למחוק אותו על ביטחון ישראל ועל יכולתו המבצעית של צה"ל. אני הכרתי אותו עשרות רבות של שנים מאז שהיינו סרנים צעירים. שומרון נולד בקיבוץ אשדות יעקב והתגייס לצנחנים. במלחמת ששת הימים הוא קיבל את עיטור המופת. במלחמת יום הכיפורים הוביל בהצלחה את חטיבתו בחזית הדרום. אבל אירוע השיא בקריירה שלו היה ללא ספק הפיקוד על חילוצם של בני הערובה באנטבה, מבצע שהפך אותו לגיבור לאומי. עם פרסום הדוח המסכם של ועדת וינוגרד, הגיע דן שומרון לראיון הטלוויזיוני האחרון בחייו בתוכנית פוליטיקה. הצבא למד את הלקחים. קודם כל הוא למד את הטעות בניהול המלחמה. חזרה לתורת הביטחון ולתפיסת הלחימה כמו שהייתה האמיתית. כל אלופי המטכ"ל כיום, שהיו בזמן כהונתו של שומרון כרמטכ"ל, דיברו היום על דן שומרון כעל דמות אחרת, מופנמת, צנועה, רצו לומר, בניגוד לדור החדש המוחצן והמתוקשר. ראיתי בו איש קודם כל מקצועי בתחום הצבאי, מאוד שקול, מאוד ענייני, בלי פוזות, ומזה נהניתי, גם כשהייתי פקודו וגם אחר כך כשהייתי רמטכ"ל ונעזרתי בארצותיו. אין! אש! והערב בתוכנית, כיצד ייראה בית המשפט העליון בשנים הקרובות? 4 שופטים חדשים מונו היום, 2 נשים, עורך דין מהמגזר הפרטי, ושופט מוסלמי ראשון, חאלד כבוב. והאם נכונות טענות הימין כי המועמדים שנבחרו הם לא יותר מפשרה? 20 שנה למבצע חומת מגן ולקרב הקשה בג'נין, שבו נהרגו 13 חיילי צה"ל. סדרת כתבות של אלון שרביט שתשודר בחדשות הערב חוזרת אל הצמתים המרכזיים סביב ההחלטה לצאת למבצע, לתהליך קבלת ההחלטות ולהתמודדות הנפשית של הלוחמים בשטח בזמן המבצע ו-20 שנה אחריו. וגם, מי קבע שים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם? איך מדדו את זה במאה ה-19 וכמה נמוך עוד אפשר לרדת? פרופסור חיים גורן יצא בעקבות המסעות לחקר ים המוות. עצם העניין מתחילים. פותחים במתיחות, בקואליציה. שלום יערה שפירה, כתבתנו בכנסת. כחול לבן מתחפשת לרע"מ, יערה? כן, תראי, באמת במקור הקואליציה חששה היום בבוקר שרע"מ תהיה הצרה של החרם של רע"מ שנמשך שבוע שעבר, והצליחו לפתור אותו קצת לפני המליאה, הודיעה סיעת רע"מ שהיא מצביעה והכל בסדר. הקואליציה נערכה ליום עמוס בהצבעות, וממש מעט לפני תחילתן מודיע בני גנץ, אחרי ישיבה סגורה של כחול לבן, מודיע שהוא וסיעתו מחרימים את המשמעת הקואליציונית ולא יגיעו להצביע במליאת הכנסת. הוא מסביר את זה ואומר, החקיקה הממשלתית הביטחונית וזו שחשובה לכחול לבן שאנחנו מנסים לקדם לא מצליחה להתקדם בכנסת, היא מתעכבת, גם חוק הגיוס לא מגיע לקריאה שנייה ושלישית, גם מתווה השירות, ובעיקר בעיקר הפנסיות הצבאיות שגנץ מתעקש להעביר במהירות וכרגע לא מצליח בגלל עניינים שונים. אז הוא מובהל לפני זמן קצר לפגישה אצל ראש הממשלה נפתלי בנט, אנחנו תופסים אותו בדרך וכך הוא נשמע. זהו, יוצא מהר מאוד מהפגישה הזאת אצל בנט, אחרי שהוא קורא את התדרוכים של בכירים בקואליציה, תוך כדי שהוא יושב בשיחה עם ראש הממשלה, הוא קורא בכלי התקשורת, איך אומרים עליו חברים אחרים בקואליציה, שהוא מתנהג כמו ילד קטן, שאולי הוא מדמיין שוב ממשלה עם ביבי, שאף אחד לא מטומטם ויודעים שזה לא עניין של ביטחון ישראל, אלא הפנסיות לחברים שלו, אלה דברים שאומרים בכירים בקואליציה. גנץ קורא את הדברים האלה בעודו יושב אצל נפתלי בנט, קם ויוצא השיחה הזאת.
הזאת נגמרת בלי הסכמות, והקואליציה עכשיו נאלצת למשוך את החקיקה שלה, ושוב יהיה כאן יום שבו לא תעבור חקיקה ממשלתית במליאת הכנסת. אבל תראי, גנץ למעשה נתן רמז מטרים לקואליציה לגבי כוונות הפיצוץ שלו. כך הוא נשמע היום בבוקר בוועידת מקור ראשון, בהתייחס לפנסיות הצבאיות ולמתווה השירות. הנה. צהל נמצא תחת אש מבית. הוא סופג התקפות מצד אישי ציבור חסרי אחריות, חלקם פוסט-ציונים, שמוכנים להחליש את כולנו בשביל לייקים. יש ניסיונות לסכל את מתווה השירות החדש, שבו אמורים להשתלב כל חלקי החברה הישראלית. כן, אז היו כבר רמזים לכעס של גנץ. תראי, אומרים רבים מבחירי הקואליציה בהתייחס גם לדברים האלה, הנה גנץ מראש רצה להתפוצץ, לא הקשיב למה שהיה לנו להשיב, ועכשיו נותר להם לנסות לפתור גם את המשבר הזה. תודה רבה, יערה. את תעדכני בהמשך. היום נבחרו ארבעה שופטים חדשים לבית המשפט העליון. מצטרף אלינו דוקטור גיא לוריא, עמית מחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. שלום לך. אני כבר רוצה להיכנס לעובי הקרה ולביקורת הקשה שנמתחת על המינויים האלה מהצד הימין של המפה. בין היתר אומר המכון הישראלי למשילות ודמוקרטיה, המינויים האלה הם בעצם סוג של פשרה, זה נכון? אני חושב שכל המינויים לבית המשפט העליון, במיוחד מאז חוק גדעון סער, הם סוג של פשרה, תמיד הם פשרה. חוק גדעון סער שקבע שצריך רוב של שבעה מתוך תשעה חברי ועדה. זה אומר שצריך קונצנזוס, וזה תמיד מוביל לפשרות, תמיד מוביל למה שנקרא דילים, שזה לא הדבר האידיאלי מבחינת לבחור את השופטים המקצועיים ביותר, אבל זה כן הדבר האידיאלי מבחינת לגיטימציה, אחריות דמוקרטית. אף אחד לא מקבל את כל מה שהוא רוצה, כולם מקבלים. אבל כשאנחנו מסתכלים על הרקורד המקצועי של השופטים שנבחרו, אפשר להגיד שהיו טובים יותר? אפשר להגיד שבסופו של דבר יש פה פשרה מקצועית? אני לא חושב שאפשר להגיד שיש פשרה מקצועית, ואני חושב שכשיש ביקורת מחוגי ימין לגבי השופטים שהתמנו, חושבים שאלה שופטים, נגיד, לא מספיק שמרנים או אקטיביסטים מדי. כלומר, זה לא באמת ביקורת על המקצועיות שלהם, זה ביקורת על העמדות הפוליטיות שלהם. כן, וכאן אני חושב יש חריגה, אפילו הידרדרות לפוליטיזציה של תהליך מינוי השופטים לבית המשפט העליון, כי באמת אי אפשר עדיין לדעת באמת מי אקטיביסט או מי שמרן, כי גם השופטים שמונו לא שופטים שמונו מתוך. רק בואו נזכיר שבאותה הודעת תמיכה של המכון למשילות ודמוקרטיה, הם אומרים בין היתר, הדברים האלה הם ניצחון לאקטיביזם השיפוטי ואובדן גדול לעם ישראל. איך הם יודעים שהשופטים האלה יש להם נטייה לאקטיביזם? הם לא באמת יודעים בשלב הזה, אני חושב שאי אפשר באמת לדעת. זה איזשהו פרוקסי, איזשהו סיווג שבעצם מסווה עמדות פוליטיות, ימין, שמאל, וזה באמת לא מה שאנחנו מחפשים לבית המשפט העליון. מה שאנחנו מחפשים זה את השופטים הטובים ביותר, דבר אחד, ודבר שני, שופטים שיהיו כמה שיותר, ישקפו את הרכב החברה הישראלית, ופה אני חושב שהמינויים הם כן צעד, בכיוון הנכון, אפילו צעד היסטורי, שופט מוסלמי ראשון לבית המשפט העליון. אישה, שתי נשים, אחת מהן ממוצא מזרחי, נכון? יש לנו וכולי. זה בהחלט צעד בכיוון הנכון. אני חושב שזה לא מספיק, זאת אומרת, העניין הזה של הכיסא הערבי או הכיסא המזרחי, צריך לעזוב את העולם, ואנחנו צריכים הרבה יותר, ייצוג הרבה יותר רחב, שיקוף חברתי הרבה יותר רחב וטוב בבית המשפט העליון. אז אבל מה, היה משהו בדברים של דודי אמסלם? אני חושב שלא. הוא מבוסס על איזושהי מציאות שיש בה ייצוג חסר של מזרחים, וזה בהחלט בעיה, וזה בעיה שבית המשפט העליון וועדה לבחירת שופטים צריכים לעשות צעדים מאוד אקטיביים כדי להתמודד איתה. אבל מכאן ולהגיד יש איזושהי אפליה מצד השופטים המכהנים, זה כבר צעד עכשיו אני רוצה להתייחס לשרת המשפטים לשעבר, איילת שקד, שבעצם תמכה רק בשניים מועמדים, התנגדה למינוי של השופטת רונן, ונמנעה בהצבעה על השופט חאלד קבו, והיא אומרת, אני רציתי שופטים אחרים, בתקופה שלי אני הפכתי את בית המשפט לשמרני יותר. השופטים שמינתה איילת שקד, באמת הצדיקו את הרקורד השמרני שהיא מדברת עליו? אז כאן עוד פעם צריך לקחת את הדברים קצת בזהירות. כשמדברים על שופטים שמרנים וחושבים למשל על שופט סולברג, כשהוא נחשב ראש מחנה השמרנים במרכז השמרנים או הימנים? אז ראש מחנה השמרנים, קו נטוי ימני, אבל בבית המשפט העליון אני לא חושב שהרקורד שלו הוא ימני או שמרני, הוא רקורד לכל לגופו של עניין. למשל, פסק דין אחד האקטיביסטים ביותר של בית המשפט העליון בנושא המס דירה שלישית, שבוטל החוק הזה, השופט סולברג עמד בראש הרכב הרוב, דווקא השופט מזוז שנחשב, לשעבר, שנחשב שופט ליברל, היה שם בעמדת מיעוט ואמר לא לפסול את החוק. זאת אומרת, הדברים האלה בסופו של דבר לגופו של עניין. נכון שיש הבדלי גישות
בנושאים של עילות סבירות או דברים כאלה. רואים את זה? כשאתה מנתח את הפסיקה של סולברג או של השופט שטיין, שהם כולם מינויים של איילת שקד, אפשר דרך הניתוחים של הפסיקה לגלות שם יותר שמרנות ואפילו קצת יותר הטיה פוליטית כתפיסת עולם? אני לא חושב שהטיה פוליטית, אבל כן תפיסה, נגיד, לגבי משפט ציבורי שהיא יותר מרוסנת כלפי עתירות שנוגעות לממשלה, בתחום המשפט הציבורי. אבל צריך לזכור, בית המשפט העליון, 9,000 תיקים בשנה, כמעט המיעוט זה במשפט הציבורי, הרוב זה ערעורים פליליים, ערעורים אזרחיים, דברים כלכליים, למשל, כמו ששניים מהשופטים שמונו עכשיו, הם הגיעו מבית המשפט הכלכלי, צריך שופטים מקצועיים שיוכלו לנהל את הדברים האלה בצורה יעילה, למשל, שופטת רונן, שנחשבת שופטת מאוד יעילה, בבית המשפט המחוזי. זה בשורה מבחינת בית המשפט העליון, שיש עליו עומס מאוד מאוד גדול. אבל השופטים האלה, תקן אותי אם אני טועה, לאף אחד מהם אין רקע במשפט ציבורי, וצריך להזכיר שהם גם יכהנו בבית המשפט העליון בשבטו כבגץ, כלומר, הם יצטרכו לדון בהרבה מאוד עתירות ציבוריות. נכון, נכון, וזה הרבה פעמים קורה. אני חושב שצריך שופטים שיש להם גם רקע במשפט ציבורי, הם יצטרכו ללמוד את המטריה מאוד מאוד מהר, אבל שוב פעם, רוב העתירות שיש, רוב התיקים שבית המשפט העליון שומע, הם לא במשפט ציבורי. הם תיקים פליליים, תיקים אזרחיים, גם תיקים בתחום המנהלי, גם תיקי בגץ. הם צריכים גם ידע בתחום הזה. הם יצטרכו ללמוד מאוד מאוד מהר, כי באמת העומס על בית המשפט העליון הוא כזה שחייבים, זה הכשרה מאוד מאוד מהירה וצריך בוטקאמפ, טירונות מהירה. אולי עוד מילה על חאלד כבוב, שהוא בעצם השופט המוסלמי הראשון שנכנס לבית המשפט העליון כמינוי של קבע, נכון? נכון, והוא שופט גם כן מאוד מוערך בבית המשפט המחוזי. היה כבר מועמד בעבר. וכעס מאוד שהוא לא מונה בעבר. ואני חושב שחלק מהעניין פה, הקידוש של הכיסא הערבי, חלק מהעניין הוא מנע ממנו בעצם את כן, הייתה לו אז, כי מינו את השופט קרא, והוא אמר, אין לכם עדיין את היכולת למנות שני שופטים ערבים, כעס מאוד. כמעט פרש מהאמירות. ואני חושב שבמידה רבה של צדק, גם עכשיו, היה רק מועמד אחד ערבי בכל רשימת 30 המועמדים לבית המשפט העליון, זה באמת קצת לא הוגן, בוא נגיד את זה ככה, וזה גם משקף איזושהי תפיסה שאומרת, בוא נשאיר כיסא אחד ערבי ונסתפק בזה. ובאמת צריך הרבה יותר יוזמות אקטיביות של הוועדה לבחירת שופטים, שתביא הרבה יותר מועמדים ואפשר יהיה לבחור את המועמדים המקצועיים ביותר מכל גזרות החברה הישראלית. דוקטור גיא לוריא, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה לך. בימים אלה אנחנו מציינים 20 שנה למבצע חומת מגן לבאור הטרור ביהודה ושומרון, וגם אצלנו השבוע בחדשות הערב, סדרת הכתבות של אלון שרביט, חזרה לקסבה, שלום אלון. שלום, שלום. אתמול נפתחה סדרה בהחלטה לצאת למבצע אחרי הפיגוע במלון פארק, והיום אתה חוזר לקרב הקשה מאוד ההוא בג'נין. ספר לנו ככה כמה מילות רקע. אנחנו מדברים על 9 באפריל, זה בעצם 10 ימים אחרי תחילת המבצע. חיילי מילואים של גדוד נחשון מגיעים לג'נין, מחנה פליטים צפוף, מקום שיש עליו הרבה מודיעין, שיש מטעני חבלה, שורץ במחבלים. גדוד המילואים נכנס לשם ובעצם מתחיל קרב באזור שנקרא סמטה. הכוח בפיקודו של ערן גולום רב סרן ודרור בר מפקד המחלקה. מסתבכים שם. עכשיו, יש איזשהו משהו, פצע מאוד פתוח, ש-20 שנה אחרי עדיין לא סגור. כשאני פוגש את הלוחמים ונפגשתי איתם בשלוש פגישות, עדיין הפצע הזה פתוח למה? ועדיין לא סגור. למה? יש עדיין דברים מנקודת מבט של כל אחד מהם שרואה את הקרב אחרת. למה? זאת אומרת, לי זה הייתה הפתעה. אבל למה זה פצע פתוח? באיזה תנאים הם הושלחו אל הקרב הזה? אפשר להגיד שהם הושלחו אל הקרב הזה? במובן מסוים, חלק גדול מהם, לא כולם, מסתובבים עם הרגשה שהם לא הכוח המיומן שהיה צריך להיכנס לקרב הזה. הם היו כוח מילואים, הקרב הזה היה קרב קשה ומורכב, והם עצמם עד היום לא שואלים את השאלה למה הם בעצם היו שם. מעבר לזה, יש שאלות אחרות שהתפתחו שם, למה בעצם הטצות שהם קיבלו לא היו מדויקות. הכוח שנכנס לשם, כשהיה בפיקודו של רב סרן עודד גולום ודרור בר, מפקד המחלקה, החליטו בשלב מסוים לא להיכנס לבית שאליו נקבעו מראש, להיכנס אליו, החליטו להיכנס לבית אחר. אפילו השאלה הבסיסית הזאת, עליה עדיין אין תשובה, כי אני שואל את החיילים. כן, אתה אומר בעצם, לא היו להם תצלומי אוויר, לא היו להם מפות מעודכנות. היו להם תצלומי אוויר, הם לא היו מעודכנים. הם לא היו מעודכנים למה שקורה בשטח. שלוש שנים, זה המון זמן. בוא נראה קטע מהכתבה שלך, אלון, הנה. ראינו את הכוחות הסדירים למטה נתקלים. אני חושב שהיו הרוגים גם. ואז איכשהו לקחו אחורה את הכוחות הסדירים ובאו נגמשים ולקחו אותנו פנימה. אמרתי, אתם בטוחים שאנחנו
הכוח שצריך להיכנס לשם? הקרב בג'נין הוא הפצע המדמם של מבצע חומת מגן. צרוב, כואב ופתוח גם היום לאחר 20 שנה. די הושתקתי. כאילו, די אמרו לי, אתה יכול לפגוע במורל פה של החיילים, אז עדיף שלא תשאל שאלות בכל. כל הגדוד עומד מסביב לנגמש, ויורם עומד על הנגמש ומדבר עם החיילים ואומר, חבר'ה, לא בטוח שכולנו נחזור. ככה, מצטרף אלינו עכשיו אחד הלוחמים שהשתתפו בקרב בג'נין. ראינו קטע ממך, קטע שאתה מדבר בו בכתבה שלנו עכשיו, קובי ויטמן, שלום. אהלן ליאת. אתה יכול, רק שנבין את גודל הטראומה, אתה יכול להכניס אותנו אל הרגע הזה שאתם מבינים שאתם צריכים להיכנס לקרב הזה? עד כמה אתם בעצם מבינים שזה הולך להיות סוג של אסון? זה קרה בהדרגה, זה לא קרה ברגע אחד. אז בהתחלה היה ברור לנו שאנחנו חיילי מילואים ואנחנו נהיה במעטפת של המחנה פליטים ולא ניכנס ללחימה, וזה באמת מה שהיה ביום, יומיים הראשונים. ראינו מתחתנו באמת את הכוחות, כוחות הסדירים נתקלים ונפצעים. והבנו שמשהו הולך לקרות, ובאיזשהו שלב באמת הגיעו נגמשים ולקחו אותנו פנימה לתוך ג'נין, שגם אז הייתי בן 20 וכמעט בן 30 עם ילדה בבית, לא דמיינתי שאני עכשיו יהיה ממש איזה מין הקלה באמת להשתמש ביכולות ההם שלמדתי אז בסדיר. מתי אתה מבין, קובי? מתי אתה מבין את מה שבאמת עומד לקרות שם? אתה יכול להכניס לנו לרגע הזה שאתם בעצם מבינים למה הכניסו אתכם? רק בדיעבד. בפועל, בזמן אמת, זה קרה נורא לאט, עברנו מבית לבית, לא פעלנו בלילה, עברנו רק בימים, דרך קירות, דרך הבתים, זאת אומרת, בעצם לא דרכנו בחוץ, ככה שהחוויה הייתה מאוד שונה. הלילה ההוא שהגיע אחרי 10 ימים היה באמת לילה אחר. אותו לילה שבו נהרגו 13 חיילים. בדיוק. קובי, 20 שנה אחרי, אתה אומר, הייתה לך אז ילדה קטנה בבית, אני גם קראתי דברים שאמרת במשך השנים, אמרת כמה היה קשה לך לעזוב אותה, ואמרת בין היתר שיש לך קצת רגשות אשם כלפיה, כי בגלל שאתה נושא איזשהו טראומה מהקרב הזה, בשנים האחרונות זה קצת נרגע? מבחינתי זה מאוד נרגע, זאת אומרת, אני גם הלכתי לטיפול כמה חודשים אחרי, וגם התעסקתי בזה די הרבה בכל הנושא, כתבתי והופעתי עם דברים בהקשר של הטראומה ההיא שלי. אבל החברים שלך? מאוד אינדיבידואלי, כל ההתמודדות הזאת היא מאוד אישית. איפה הכעס הכי גדול שלכם? על מי כעסתם הכי הרבה במשך השנים? מתי הבנתם בעצם שנגרם לכם, תשתמש אתה במילה, סוג של עוול? זה לא, הכל זה אמביוולנטיות אחת נורא גדולה. את יודעת, אני בגיל 18 רצתי בערים ורציתי להיות בסיירת, והלכתי לסיירת, וגם בגיל 30 כשקיבלתי צו 8, אז באותו יום הייתי התייצבתי ובאתי להילחם בידיעה שכאילו אני צריך להילחם. אז אין בך כעס, כי כמו שאמר אלון, שלחו אתכם בלי תצות, בלי מפות מעודכנות, שלחו אתכם בלי ציוד מתאים. יש המון כעס, כי אני חושב שלא יצאנו, שוב, זאת הייתה פעולה יזומה של צה"ל, זה לא היה איזה, צה"ל יצא למבצע. לא קיבלנו כל מה שיכולנו לקבל, אבל אני לא יודע אם זה נכון להתעסק בזה היום. אני חושב שמי שצריך להסיק מסקנות, צריך להתעסק בזה. אז אולי אלון, אתה רוצה לפנות אליו שאלה לקובי? כן, קובי, אני זוכר שככה בפגישה הראשונה כשדיברנו, עלו דברים, ואז שמעתי אתכם אומרים, חלק מהדוברים, זה בעצם פעם ראשונה שאני שומע, וזה נורא הפתיע אותי, שגם כן 20 שנה אחרי, הסיפור הוא לא שלם. עדיין יש דברים שצצים ועולים, זאת אומרת, גם מרחק הזמן עדיין קשה לגעת בעומק הסיפור. עברו 20 שנה, אבל מבחינתי, ואני חושב שמבחינת רוב האנשים זה מאוד טרי. אני חווה את זה, זאת אומרת, זה חלק ממני, אתה יודע, זה משהו ש... אני לא מסתכל על זה, אני לא מרגיש שזה קרה לפני 20 שנה. אבל כשאתה רואה את האופן שבו צה"ל שלח אתכם למלחמה,
אחר כך אתם רואים את האופן שבו נפתחה מלחמת לבנון השנייה, וגם שם שלחו חיילים לשטח, בלי ציוד מתאים, בלי מפות מתאימות. 20 שנה אחרי, כשאתה עוקב אחרי צהל, אתה אומר, הפיקו את הלקחים מהקרב שקרה בג'נין, או שמבחינתך אתה חושב שצהל לא השתנה במובן הזה? אני כבר לא בצהל מאז 2002. אני חושב שאחרי 2006, בגלל שהמקרה שלנו קרה ב-2002 רק לנו בעצם, הוא לא עורר מספיק קדים. אני חושב שב-2006 זה קרה שוב ושוב להמון פלוגות בכל מיני מקומות בלבנון. אני מאוד מקווה שבעקבות זה באמת הסיקו מסקנות אחרי זה. אני חושב שהסיקו. אני לא האיש לשאול אותו מה עשו. אלון, עוד שאלה לסיום? כן, קובי, אני חושב שנדבר על החלק האחרון שיש בכתבה, ובעצם לדעתי הוא פרק מאוד עצוב, אבל גם מאוד מרגש. המפגש שהיה לנו עם שתי הבנות של שני החיילים שנהרגו, בעצם הם לא הספיקו להכיר את אבא שלהם, וככה רציתי לדעת, המפגש הזה, גם מבחינתך, איך הוא היה? היה רגע מאוד חזק, מאוד קשה. למרות שידעתי שאנחנו הולכים לפגוש אותן, אז לא הייתי מוכן לו באמת. קשה להסביר, לפגוש ילדות בגיל של הבת שלי, או אפילו טיפה יותר צעירות, שלא הכירו את אבא שלהן כשהייתי שם, כשאבא שלהן נהרג. סיטואציה מאוד מרגשת, מאוד מחזקת גם, אני חייב להגיד. מחיר הוא כבד, צריך לזכור את זה תמיד. ואת השאר נראה בכתבה, הערב שלך אלון, בחדשות הערב בחזרה לקסבה, במסגרת סדרת הכתבות שלך 20 שנה למבצע חומת מגן. קובי ויטמן, אני מאוד מודה לך, קובי, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה גם לך, אלון. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה נבקר במקום הנמוך בעולם, ונשמע מי קבע שהוא כזה, מי קבע שים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם. מיד חוזרים. שרון, ראש ממשלה, הוא אמר, עכשיו מלחמה. זה לא נעלם. אתה חושב שזה יעלם, זה לא נעלם. מדובר כאן במאבק ארוך, קשה, מורכב, מסובך. כמעט כל המחלקה שלי נהרגה. הייתה הבנה של כולם, מלחמה על הבית. החברה הישראלית הייתה מוכנה לשלם מחירים כדי להחזיר את הביטחון לערי ישראל. בחזרה לקסבה, 20 שנה לחומת מגן. סדרת כתבות של אלון שרביט. השבוע בחדשות הערב בכאן 11. התוכנית בחסות. ביטחון חשוב לי, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! ספלנדיד ג'אנקס, שוקולד עם המון תוספות שגדולים אוהבים. ספלנדיד, כשתגדל, תבין. הגיע הזמן לדאוג שההורים שלכם לא יצטרכו לדאוג. פלס דיור מוגן. סובלים מבריחת שתן? תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. אני לא זורקת, אני מחזירה. כי כשאני זורקת בקבוק לפח, אני זורקת על הסביבה. אבל כשאני מחזירה אותו לסופר, חוזר אל היצרן ומתמחזר. חוק הפיקדון הורחב, ומהיום הם מחזירים גם בקבוקי שתייה גדולים דרך נקודות המחירה. מקבלים בחזרה את דמי הפיקדון ושומרים על הסביבה. כי הסביבה ואני זה קשר רב פעמי. אתם לא עשיתם כלום. זה הוא שהטריד אותי מינית. אתם לא עשיתם כלום. זה הוא שניצל את הכוח שלו. אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. אתם לא עשיתם כלום. כשאתם לא עושים כלום, אתם מאפשרים לזה להימשך. אל תתעלמו מהטרדות מיניות במקום העבודה. מידע באתר הרשות לקידום מעמד האישה.
עכשיו אני רוצה לומר שלום לפרופסור חיים גורן, שהוא גיאוגרף היסטורי, ומחבר הספר המסעות לחקר המקום הנמוך בעולם. שלום לך. אתם לא עשיתם כלום. ערב טוב. מתי קבעו שים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם? מתי קבעו? מי הראשונים שעלו על על הסיפור הזה? 1837, שני נוסעים, הרפתקנים, חוקרים, אחד אירי, אחד אנגלי. ואיך מדדו? איך מדדו שיותר, שהוא נמוך יותר ממקומות אחרים? הם הראשונים שעשו זאת, והם עשו את זה על פי מדידת טמפרטורת הרתיחה של מים שהם אספו מגבים, זאת אומרת, ניסו לקבל מים נקיים ככל האפשר, ומצאו שהיא גבוהה יותר מ-100 מעלות, ומזה הם הסיקו שים המלח נמוך יותר. במקביל אליהם הייתה עוד קבוצה, קבוצה גרמנית, בראשה גוטהילף היינריך פון שוברט, שהגיעה לים המלח עם ברומטר. וגם דרך המדידה שלו ראו שהכספית נדחקת, והם מדברים על עמוד אוויר גבוה יותר. הם לא ידעו עוד על כמה. פרופסור גורן, אולי אנחנו, בגלל שאנחנו לא גיאוגרפים היסטוריים, אולי לא נתמקד כל כך במונחים המקצועיים, אלא דווקא בסיפורים האנושיים המרתקים שיש בספר שלך. אם תוכל לספר לנו, למשל, אני מבינה שהייתה קבוצה שיצאה לגלות שבאמת ים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם, והם מצאו את מותם במהלך המסע הזה, ספר לנו. היו שלושה אנשים, שלושה חוקרים שונים בקבוצות שונות. שניים מהם היו למעשה חקרו לבד, שמצאו את מותם במהלך המסע הזה. איך? למה מצאו את מותם? האחד היה אירי, כי ברגע שהוא שט בים המלח 8 ימים, ונגמרים לו המים, והוא שופך על עצמו מים של ים המלח בשביל להתקרר, ומכין תה ממי ים המלח, ושותה אותו. הוא, וחוץ מזה הוא גם עומד במאמץ אדיר, הוא מגיע לחוף, אין טיפול, כמובן בשנים הללו אין טיפול, אמנם הצליחו להביא אותו לירושלים, את הנוסע, השייט הראשון על ים המלח, קוסטיגן, אבל הוא מת בירושלים. רגע, מצבתו עדיין נמצאת. הוא היה השייט הראשון ששט על פני ים המלח? הוא, בתקופה שאנחנו מדברים עליה, בעידן המודרני, השייט הראשון שהביא סירה בשביל לחקור את הירדן ואת ים המלח. נזכור בעצם תמיד שים המלח הוא חלק מהירדן. כן, והוא נפטר שם במהלך המחקר הזה. היו גם אנשים, סיפרת לנו בתחקיר מוקדם, שבעצם, אני אומרת שוב, אנחנו לא מכירים את המונחים המקצועיים, אז נסה לספר לנו את זה ככה בשפת הדיוטות ברשותך, שהלכו בעצם ליד חוף הים ביפו, נכון? ומדדו כל פעם את העומק, ספר לנו. לא, אחת השיטות למדידה היא שיטה שבה אתה מתחיל בחוף הים ביפו, בגובה אפס, ומודד את כל הדרך עד לים המלח. ואז כל פעם יש לך את הגובה היחסי, ואתה מגיע לגובה של ים המלח. הספר כולו, הספר פני ים המלח, עוסק בכל התהליך במשך כ-20 שנה בסך הכל, כשאחרי הראשונים, אותם ראשונים שדיברנו עליהם, הגיעו עוד ועוד קבוצות, אנשים, עד לסוף המאה 1848, אז הגיעה הקבוצה שנתנה את העומק המדויק, את הגובה המדויק של ים המלח, כמה הוא נמוך מים תיכון. מרתק, פני ים המלח. וגם המסע לקבוצה הזאת, כן. גם בקבוצה הזאת, אחד מהם איבד את חייו בסוף המסע. טוב. ממחלה. קדחת, מלאריה. בכל זאת קוראים לים הזה גם ים המוות. אני מאוד מודה לך, פרופסור חיים גורן, תודה רבה. ערב טוב. סיימנו, מחר יהיה כאן קלמן ליבסקינד, עכשיו העולם היום עם מואב ורדי, שלום מואב, ערב טוב.